שלום לכולם, hello everyone. Saturday night, מוצאי שבת. Every Saturday night, כל מוצאי שבת, יש הזדמנות לעשות סעודה רביעית. It's like what we call fourth meal. That we want to continue the blessings of Shabbat for the entire week. מה שאנחנו עושים בסעודה רביעית, מוצאי שבת, אנחנו בעצם מושכים את האור, את השפע, את הברכה של השבת לכל השבוע. So we're going to sing a few songs. אנחנו נשיר כמה שירים. I lit a candle for the tzaddikim, especially for King David. It's the meal of King David. הסעודה הזאת, זה סעודת דוד המלך. הדלקתי נר. Let's start the songs. בואו נתחיל את השירים. אמרתי בין קודש לחול חטאותינו ימחול, זרינו וחספינו ירבה כחול, וככוכבים בלילה. אין פעמה כשם תומר, חקה לאלה להי גומר, יום אשר אמר שומר, אתה בוקר וגם לילה. צדקתך כיער תבוא, על פשעה יבוא תבוא, היום אתמול כי יבוא, ואשמורה בלילה. חלפה עולת מנחתי, מי ייתן מנוחתי, יגעתי ביענחתי, עשרה בכל לילה. כל איש עם הבן יונתן, תח נשאר המנותן, שראשי מילתן, קבוצות הרסיס אל לילה. העתנו רבי היום, השווה את נפיד יום, בנשב בערב יום, באישון לילה. קטי חיה אושייני, אורח חיים תודייני, נידלו תבצני, מיום ועד לילה. את הארתי נפסי, אין יום רומחיסי, ואילו האוסי, נותן זמירות בלילה. נחנו בידך כחומר, שלחנה על קל וחומר, יום ליום ים בי יאומר, ולילה לילה. המבדיל בין קודש לחול, חטאותינו ומחול, זרינו וחספינו ירבה כחול, וככוכבים בלילה. יהי החודש הזה כנבואת אביך זה, וישמע בהבה היצא כל ששון וכל שמחה. חזק ימלא משאלותינו, אמיץ יעשה בקשותינו, והוא ישלח בכל מעשה ידינו ברכה, רווחה והצלחה. במוצאי יום גילה שמחה נורא נילה, שלח תשבי לים סגולה, רווח ססון והנחה, כל צלה ורינה, שפתנו אז תרננה, על אדוני הושיע נא, על אדוני הצליח נא. Next song, השיר הבא, it's a song that talks about Jacob. זה שיר שמדבר על יעקב אבינו. And what's unique about this song, it's go according to the 22 letters of the alphabet. So
הולך לפי ה-22 אותיות של האלף בית, the right order, בסדר עולה. And we're using the power of the letters, אנחנו משתמשים בכוח של האותיות בשביל להכניס סדר בחיים שלנו, סדר בתודעה שלנו. Using the power of the letters of the alphabet in order to inject the right order in our consciousness, in our life. And the whole song talks about Jacob and all the strugglings that Jacob went through in his life. כל השיר מדבר על כל מיני מאבקים שיעקב אבינו עבר בחיים שלו. And how in every situation, ואיך שבכל סיטואציה, הבורא שמר על יעקב, הבורא הגן עליו, הבורא הציל אותו. In every situation, God, the creator, the Holy One, blessed be him, protected Jacob, and blessed Jacob, and rescued Jacob, and you know, so it's talking about us. Sometimes we don't always see how God is super involved in our life, in everything. לפעמים אנחנו לא מודעים לכמה הבורא מעורב בחיים שלנו. How much he's protecting us and he's blessing us. And we want to be able to remember that, to be aware about it. אנחנו רוצים שיהיה לנו את היכולת לזכור ולהיות מודעים לזה שהבורא בכל רגע דואג לנו ושומר עלינו ועוזר לנו. And what's unique also about this song, that the melody of this song was composed by Rav Ashlag. המנגינה לשיר הזה זה בעצם נוצרה על ידי הרב אשלג. Each time that Rabbi Ashlag created like special melodies to different songs that we sing in Shabbat. הרב אשלג הוא חיבר מנגינות מיוחדות לשירים שאנחנו שרים בשבת. And the melodies that Rabbi Ashlag composed, המנגינות שהרב אשלג חיבר, connecting us to tremendous special light from the upper world. מחברות אותנו לאור מיוחד ונפלא מהעולמות העליונים. So let's start the song, בוא נתחיל. אמר אדוני ליעקב, אל תירב יעקב, בחר אדוני ביעקב, אל תירב יעקב, בגלל אדוני את יעקב. אל תירב יעקב, דרך כוכב מיעקב, אל תירב יעקב, הבאים ישרש יעקב, אל תירב יעקב, וירד מיעקב. אל תירב יעקב, זכור אלי יעקב. אל תירב יעקב, חדוות ישועות יעקב. אל תירב יעקב, טובו עליך יעקב. אל תירב יעקב, יורו משפטיך ליעקב. אל תירב יעקב, כי לא נחש ביעקב. אל תירב יעקב, לא הביט אבן ביעקב. אל תירב יעקב, ממנה עפר יעקב. אל תירב יעקב, נשבע אדוני ליעקב. אל תירב יעקב,
סלח נא לעוון יעקב, אל תירבדי יעקב, אתה שב שבות יעקב, אל תירבדי יעקב, פד אדוני את יעקב, אל תירבדי יעקב, צהב ישועות יעקב, אל תירבדי יעקב, כל כל יעקב, אל תירבדי יעקב, ראנו שמחה ליעקב, אל תירבדי יעקב, שב אדוני את שבות יעקב, תיתן אמת ליעקב, אל תירבדי יעקב. Every Saturday night, כל מוצאי שבת, you see, it says in Hebrew, פסוקי ברכה, it's like a special verses from the Bible that bring blessings. So Saturday night, it's like the beginning of the new week. מוצאי שבת זה ההתחלה של השבוע. That's why every time there's a new beginning, it's important to inject blessing. So Saturday night, it's the seed level of the whole week. That's why what we're doing on Saturday night is going to affect the entire week. מה שאנחנו עושים במוצאי שבת משפיע על כל השבוע, ולכן במוצאי שבת אנחנו אומרים פסוקים של ברכה, כדי להזריק אנרגיה חיובית של ברכה לכל השבוע. So we're going to say it in Hebrew. אני אגיד את זה בעברית, but I'm going to pray for everyone, for blessings, and sustenance for the entire week. אני מתפלל בשביל כולם לברכה ופרנסה לכל השבוע. ויתן לך אלוהים מטל השמיים, ומשם נהי הארץ, ורוב דגן ותירוש, יעבו דוך העמים, ישתחוו לך לאומים, וגביר לאחיך, וישתחוו לך בני מך, עורריך ארור ומברכך ברוך, ואל שדי יברך אותך, ויפרך וירבך, והיית לקהל עמים. ויתן לך את ברכת אברהם, לך ולזרעך איתך, לרשתך את ארץ מגוריך, אשר נתן אלוהים לאברהם, מאל אביך ועזרך ואת שדי ויברכך, ברכות שמיים מעל, ברכות תהום רובצת אחת, ברכות שדיים ורחם, ברכות אביך גברו על ברכות הוריי, עד תאוות גבעות עולם, תהיינה לראש יוסף ולקודקוד נזירך, ואהבך וברכך וירבך, ובירך פרי בטנך ופרי אדמתך, דגנך ותירושך, ויצריך שגר על אפיך והשטרות צונך, על האדמה אשר נשבע לאבותיך לתת לך. ברוך תהיה מכל העמים, לא יבך עקר ועקרה ובבמתך. וסיר אדוני ממך כל חולי וכל מדווה מצרים הרעים אשר ידעת לא ישימם בך, ונתנם בכל שונך. ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה. ברוך פרי ותניך ופרי אדמתך ופרי ומתך שגר על אפיך והשטרות צונך. ברוך תנעך ומשארתך. ברוך אתה בבריך וברוך אתה בצאתך. וצב אדוני איתך את הברכה באסמך ובכל משלח ידך, ידך. וברכך בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. יפתח אדוני לך את עוצרו הטוב את השמיים לתת מטר ארצך ביתו. ולברך את כל מעשי ידיך, ולווה את הגויים רבים, ואתה לא תלווה. אשריך ישראל, מי חמוך עם נושה באדוני. מגן עזריך, ואשר חרב גאוותיך, ויכחשו אויביך לך, ואתה על במותם ותדרוך. ישראל, נושה באדוני, תשועת עולמים, לא תבושו, ולא תיקל מועד עול מעד. ואכלתם החול וסבוע, ויללתם את שם אדוני אלוהיכם, אשר יעשה עמכם להפליא, ולא יבושו עמי לעולם. ויתעתם כי בקרם ישראל אני ואני אדוני לוחם ואין עוד ולא יבושו עמי לעולם ופדויי אדוני. It's interesting. The next verse says
all the one that captured all the captives, we pray that they will come back to Israel and they'll have happiness on their head, happiness forever and ever. And we're praying for all the people that are captured in Gaza. They'll come back to Israel safe. Bezat Hashem. Ufdoya Adonai Yeshuvun Uvau Tzion Berina Esimchat al Rosha Olam al Rosham Seson Vesimcha Yasigu Venasu Yagon Vanacha Ki Vesimcha Tetzeu Uvishalom Tuvalum הערים והגבעות יפצחו לפניכם רינה, וכל עצי השדה עמך וחף. הנה אל ישוע תהי אבטח ולא אפחד, כי עוזי וזמרתי אדוני ויהי לי לישוע, ושאבתם מים בששון ממעיני הישוע. ואמרתם היום הוא הודו לאדוני, קראו בשמו, הודיעו בעמים על ידותיו, הזכירו כי משגב שמו. זמרו אדוני כי גאות עשה, מודעת זאת בכל הארץ, צועני ורוני יושבת ציון, כי גדול בקרבך קדוש ישראל. ואמר ביום ההוא, הנה אלוהינו זה, קיווינו לו בישענו. זה אדוני, קיווינו לו, נגילה ונשמחה בישועתו. בורא ניב שפתיים, שלום, שלום לרחוק ולקרוב. אמר אדוני, ופעתיו, ורוח לבשה את המסעי, ראש השלימשים לך דוד ועמך, בן ישי שלום, שלום לך ושלום לעוזרך. כי עוזרך אלוהיך, ויקבלם דוד, ויתנה בראשי הגדול. Now it's a verse that we sing 7 times. ואמרתם כל לחי, ואתה שלום, ובאתך שלום, וכל אשר לך שלום. To connect with peace. אומרים זה 7 פעמים, להתחבר לכוח של שלום. ואמרתם כל לחי, ואתה שלום, ובאתך שלום, וכל אשר לך שלום. ואמרתם כל לחי, ואתה שלום, וביתך שלום, וכל אשר לך שלום. ואמרתם כל לחי, ואתה שלום, וביתך שלום, וכל אשר לך שלום. ואמרתם כל לחי, ואתה שלום, וביתך שלום, וכל אשר לך שלום. ואמרתם כל לחי, ואתה שלום, וביתך שלום, וכל אשר לך שלום. ואמרתם כל לחי, ואתה שלום, וביתך שלום, וכל אשר לך שלום. ואמרתם כל לחי, ואתה שלום, וביתך שלום, וכל אשר לך שלום. ברוך הגבר אשר יבטח באדוני, והיה אדוני מבטחו. The last sentence says, God will give strength to his people. God will bless his people with peace. What does mean his people? The people that wants to do what God is asking from us. To bring peace, to bring love to the world. If your mission is to be a channel of God, to bring peace and love to the world, you are the child of God. אם אתה לוקח על עצמך להיות צינור של הבורא, להפיץ אור ואהבה בעולם ושלום, אתה ילד של הבורא. We'll sing it. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך. את עמו בשלום, השם עוז לעמו ייתן, עוז לעמו ייתן, השם עוז לעמו ייתן, עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום, השם יברך את עמו בשלום. נאי רדי רדי נאי נאי רדי נאי רדי רדי נאי נאי רדי רדי נאי נאי רדי נאי רדי רדי נאי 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 רדי רדי נאי נאי רדי. השם יברך את עמו בשלום. We're praying for peace in the world. Okay. What we're going to do now, מה שנעשה עכשיו, אנחנו נגיד,
את המשפט אליהו הנביא זכור לטוב 130 פעמים. Something very interesting, we're going to say a verse. It says, אליהו הנביא זכור לטוב. What does it mean? It means Elijah the prophet is remembered for good and for blessing. We know that it says that Elijah the prophet is coming every Saturday night. אליהו הנביא מגיע כל מוצאי שבת להכריז על הגאולה, to announce the redemption. Means what? Means that Elijah the prophet comes to give strength to all of us. הוא מגיע אליהו הנביא לתת לכולנו כוח כדי שאנחנו נאמין בגאולה, כדי שאנחנו נפעל בשביל שהגאולה תקרה. He gives all of us strength, so we will, this week we will believe in the redemption. It will make that all our life, all our actions, all our prayers going to be in order that the redemption will come. So get Elijah the prophet comes specially to all of us and give us strength. Bambi b'chol noten lanu koach. I'm going to say the, by saying this verse 130 times, we're connecting to the soul of Elijah the prophet. לידי שאנחנו אומרים זה 130 פעמים, אנחנו מתחברים לנשמה של אליהו הנביא, הוא נותן לנו כוח שכל השבוע אנחנו נהיה כמור. He gives us strength the entire week, we will be like him. Elijah the prophet, all what he's doing all the time, just preparing the world for redemption. כל מה שאליהו הנביא עושה כל הזמן, הוא מכין את העולם לגאולה. And that's supposed to be the goal of each and every one of us. זה צריך להיות המטרה של כל אחד מאיתנו. אני רוצה להכין את כל העולם לגאולה, אני רוצה לעזור לכל בן אדם בעולם, להיות בתדר, להיות במודעות של אור, מודעות של צינור של אור. I want to help every human being in the world to be in the consciousness of light, consciousness of being a channel for the light of God to be revealed in the world. So let's start. I'm going to say it, you're welcome to just connect. אתם יכולים פשוט להתחבר, I'll say it for everyone. אליהו הנביא זכור לטוב, אליהו הנביא זכור לטוב. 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 אליהו הנביא זכור לטוב. We know, אנחנו יודעים שהסעודה הזאת, it's like on Shabbat, we have three meals.
Friday evening, Saturday morning, Saturday afternoon. וכל שבת יש שלוש סעודות. בערב שבת, שבת בבוקר ושבת אחרי צהריים. Right now, after Shabbat ends, אחרי ששבת נגמרת, we're eating the fourth meal. אנחנו אוכלים את הסעודה הרביעית. The first three meals are correspond to Abraham, Isaac and Jacob. השלוש סעודות הראשונות הם כנגד אברהם, יצחק ויעקב. And the fourth meal is correspond to King David. Like a chair, so the chair can stand properly, you need four legs, right? בכיסא, כדי שהוא יעמוד כמו שצריך, אתה צריך ארבע רגליים. So King David is the fourth leg, Abraham, Isaac and Jacob and King David. And also, King David giving us special strength on the fourth meal. הוא נותן לנו ברכה מיוחדת בסעודה הרביעית, דוד המלך. What is King David? What he representing? King David represented what we call in Kabbalah kingdom, malchut in Hebrew. What does it mean kingdom? Kingdom is basically the world that we're experiencing. Malchut זה העולם שאנחנו חווים. What is the kingdom? Kingdom, malchut, is our desire to receive. זה הרצון לקבל שלנו. And usually, our desire to receive, if we don't know how to manage it properly, אם אנחנו לא יודעים איך לנהל את הרצון לקבל שלנו כמו שצריך, so it's taking over us, and it's controlling us, and it's causing us to be wild, to behave in a wild way. המלכות, אם אנחנו לא יודעים לשלוט בה, אז היא גורמת לנו להתנהג בצורה לא מאוזנת. We eating not in a balanced way, we doing things not in a balanced way. We have to learn how to control the מלכות. אנחנו צריכים ללמוד ולקבל כוח לשלוט במלכות. One of the ways to do that is, again, as I just mentioned, Saturday night. אחד הדברים זה מוצאי שבת. It's like time to control the מלכות. And King David is the channel to control the מלכות. If you look at the life of King David, he went through different kind of difficulties in his life. David המלך עבר כל מיני תהפוכות בחיים שלו. Lot of things. And if you read the book of Psalms of King David, אם אתם קוראים את הספר של תהילים של דוד המלך, the entire book is like King David talking with God. כל הספר, המלך דוד מדבר עם הבורא. And he's telling God how much, despite everything that he's going through, how much he loves God, and how much he knows that God loves him. And even though he went through like really such a difficult situations, בתהילים אתם רואים שהרבה דוד המלך מדבר עם בורא עולם, למרות כל מה שהוא עבר, דברים מאוד קשים, הוא תמיד מעריך את הבורא, תמיד מודה לבורא. את הדין זוכר כמה בורא אוהב אותו. And in life, to get to a level that I, like such a deep appreciation to the creator. להגיע לתודעה של כזה הערכה עמוקה לבורא העולם, such a deep appreciation to the creator. When you have deep, deep, deep appreciation to God, you can be really humble. יש לך תודעה של הערכה עצומה לבורא, אתה יכול להיות באמת, באמת, בענווה. And when you are truly humble, so you are in control of the מלכות. אתה יכול לשלוט במלכות, instead of the ego, the wild ego, if the wild ego controlling the מלכות, it's dangerous. אם האגו המשתולל שמשולט לנו במלכות, זה מסוכן. Because then the ego constantly taking over our emotions, causing us to be sometimes angry, sometimes frustrated, sometimes nervous, sometimes impatient. And then we have chaos in our life. To live like that is pretty chaotic.
אם האגו משתולל, הוא שולט לנו ברגשות, במחשבות, גורם לנו לכעוס, להתעצבן, להיות מורמרים. We want to be in a place of so much appreciation. Such a deep level of appreciation that the ego cannot take over us anymore. Deep appreciation and deep humbleness. להגיע לדרגה של הכרת תודה כל כך עמוקה וענווה כל כך גדולה. That's how we're saving ourselves from the fingernails of the evil inclination. וככה אנחנו מצילים את עצמנו מהציפורניים של כוחות האופל. So we're gonna sing a special song to connect to King David. אנחנו נשיר שיר מיוחד להתחבר לדוד המלך. David Melech, Melech Israel. David Melech, Melech Israel. David Melech, Melech Israel. Melech Israel. Hay bekayam, siman simen tov. Uhu mazal mazal tov. אלינו ולכל ישראל. Last thing we're going to do, we're going to say a verse from the Zohar, section from the Zohar. It was said by Elijah the prophet. It's called Ptichat Eliyahu. מה שאנחנו עכשיו דבר אחרון שנעשה, אנחנו נגיד קטע מהזוהר שנקרא פתיחת אליהו. It's a section that we're reading every Saturday night. זה קטע שאנחנו אומרים כל מוצאי שבת. Also to connect to Elijah, the prophet. גם להתחבר לאור של אליהו הנביא. Also this section, it's also helps to draw energy of sustenance for the week. זה גם עוזר למשוך שפע של פרנסה לשבוע. And also, it helps to open the heart. זה גם עוזר לפתוח את הלב, especially during the month of Elul, בייחוד בחודש הזה, חודש Elul, the month of cleansing, transformation and repentance, חודש התשובה והסליחות and forgiveness. So in a second, we're actually going to read this special section, פתיחת אליהו. If you have this booklet, we're going to open. If not, you can just follow. It's the booklet that we printed, זה הספרות שאנחנו התפסנו, שהספר דצניעו אותה. And inside, you'll find the פתיחת אליהו. One second, let me see. פתיחת אליהו. Here it is. Opening of Elijah. Let's start. We're reading from Zohar. כשאנחנו קוראים בזוהר, we should meditate to bless the entire world. Not to think about ourselves, but just to bless the entire world. כשקוראים בזוהר, חשוב לא לחשוב על עצמנו, רק לחשוב על איך אנחנו רוצים לברך את כל העולם. והינו אדוני אלוהינו עלינו ומעשה ידינו כוננה עלינו ומעשה ידינו כוננה. פתח אליהו הנביא זכור לטוב ואמר, ריבון עלמין, דיין חד ולא בחושבן, אנטו אילה על כל אילאים, סתים על כל סתימין, לת מחשבה תפיסה בך כלל, אנטו דאפקת עשר תיקונים,
וקרינן לון עשר ספירן, הנהגה באון על מין סטימין דלו התגליין, ועל מין דהתגליין ואון התכסיית ממני נשא, ואנטו דקשיר לון, מיחיד לון, וגין דאנט מילה גב, כל מה דהפחית שחת מן חברי, למילין עשר התחשיב לי, כאילו הפריש בך. ואילן עשר ספירן אינון עזלין כסדרן, אחד ערך, אחד קצר, אחד בינוני, ואנדו דהניג לון. ולט מן דהניג לך לא לאלה ולא לטאטה ולא מכל סיטרה. לבושין תקנת לון ומנאי ופרחין נשמתין לבני נשא. כמה גופין תקנת לון, התקרי גופה לגבי לבושין למחסיין הלאון. התקריו בתקונה דה חסד. דרוע ימינה, גבורה, דרוע שמאלה, תפארת גופה, נצח ועוד, טרן, שוקין, יסוד, סיומה, דגופה, עוד ברית קודש, מלכות פה, תורה שבעל פה, קרינן לה, חוכמה, מוחה, איום, החשבה מלגב, בינה, ליבה, והלב מבין, ולילן, טרינקטיב, הנסתרות לאדוני אלוהינו כתר אלוהינו, יהיו כתר מלכות, ולה יתמר מגיד, בראשית אחרית. יהיו ככפתת לתפילה, נגב יעוד יוד ועוד ה' ועוד וב ועוד ה', יהיו אורח הצילות, יהיו שקיו דילנה ודורוי ואנפוי, כמאיה דאשקה לאילנה ואת רבי באו שקיו. ריבון אלמין, אנטו אילת אילות וסיבת הסיבות, דאשקה לאילנה באו נביאו, באו נביאו יהיו כנשמתה לגופה, די חיים, די חיים לגופה. ובח לד דמיון ולד דיוקנה דגופה, וכל מה דלגה ולבר ורש מיה והרעה והפקד מינון שינשה וסירה וחוכפיה ומזלה, ובהרעה אילנין ותעשאין וגידה דעדן וספין וחיוון ואופין ונונים ועירין ומבני נשה. שתמודה באון אילאים, ואיך התנהגון באון אילאים ותתאים, ואיך שתמודן מלאה ותתאה, ולד הידה בכלל. ואך מנח לת ייחודה בלאה ותתאה, ואן שתבודה אדון על כלה, כל ספירן, כל אחד אית לשם ידיע, ואון קריאו מלאכיה, ואן אית לך שם ידיע, אנטו מלא כושמן, אנטו שלים בדי כולו, וכד אנט תסתלק מן הון, שתערו כולו שמן קרובה בלא משמטה. אנ חכים ואלוב בחוכמה ידיע, אנטו מבין ואלב מבינה ידיע, נית לך אתר ידיע, אלא שתמודה תוקפח וחילך לבני נשא, ולהחזר לא נכת נגיע למה, ודין אברחמת, דין נוצרי דק ומשפט כפום ובאו דעון לבני נשא, דין יהיו גבור, המשפט עמוד עד אמצעי תצאת, ומלכות הקדש מאזני צדק, תרין סלם מחיק שעות עם צדק, עוד ברית, כלה לאחזה, איך נגע למה, ולאב דית לך צדק ידיע דיודין, ולאב משפט ידיע דיו רחמה, ולאב עם כל אליהן מידות כלל. קום רבי שמעון, התחדשו מילין על ידך, הרשתה אית לך לגלה רזים תמרין, על ידך מדולת יאיב רשו לגלה שום אנש עד כאן. קם רבי שמעון פתח ואמר, לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד ויכול בשמיים וארץ, לך אדוני הממלכה מתנשא לערוך עול לראש והעושר והכבוד ואתה משה לכל. אילאין שמעונון דמכין דחברון וראיה ממנה איתר הרון משנת תכון. הקיצו ורננו שוכני אפר, אלין אינון צדיק היה, דינון מסיתה דו, תמר בן נשנה ולבי ער, ולב אינון מתים, וגין די תמרן באון, הקיצו ורננו וכו'. ראיה ממנה, אנט ואהבן, קיצו ורננו, תערותרה, לשכינתה, לשנה בגלותה. ועד כאן צדיק היה, כולו דמכין, לשכינתה בחוריון. יד יבד שכינתה תלת קלין לגבי ראיה ממנה. ואם מלא קום ראיה ממנה, דהלכת מה כל דודי דפק. לגביי, בארבעת ואנתי להם, ואימא באון פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי, דעתם אבנך, בת ציון לא סיב להגלותך. שראשי נמלטל, מהי נמלטל? אמר, אלא אמר קודשו ברוך הוא, אין חשב דמיומה, לדחרה במקדשה דעלנה בבית הדילי ועלנה בשובה, לב אחי, דלא עלנה כל זימנה דען בגלותה, הרי לסימנה שראשי נמלטל. איש חינתה בגלותה, שלימו דילה וחיים דילה יוטל, ועוד יוד ועוד ה' ועוד ו' ועוד ה' אי שכינתה דלא מחושבן טל, אלא עוד יוד ועוד ה' ועוד ו' ועוד ה' דסליק ועוד ו' חושבן טל. אם עליה לשכינתה מנביאו דכל מקורין אליים, יד קם ראיה מאמנה, ואבן קדישין אימה עד כאן רזד ייחודה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.
אני רוצה לאחל לכולם שיש שבוע טוב. I want to wish everyone to have a good week, a blessed week. May the entire week will be filled with the endless blessings of God and miracles. שבעזרת השם, שהשבוע הקרוב יהיה מלא באינסוף ברכות וניסים מהבורא. For us and for the world, בעזרת השם, שבוע טוב.